אני מאוד שמח על ההזמנה הזאת, זכות לעמוד בפניכם, כיוון שיש פה רעיון, יש בו משהו בעל ארומה חלוצית, הוא נוגע בסוגיה מאוד נכונה בעיניי. אני אגש ישר לנקודה, אני רוצה לומר לכם כמה דברים שאני מבקש לקבוע, אתם לא חייבים לקבל אותם, אני מבקש לקבוע. ומכאן אני יוצא אל האופן שבו אני רואה מנהיגות, משתדל לפעול בעצמי, ופועל לחינוך ולפיקוד, הן בצבא הגנה לישראל, מערכת הביטחון, הן בחברה שלי ובעולם העסקים שבו אני נמצא, ובמיוחד בתחום הציבורי-חברתי שבו איקי ואני פועלים בקשת רחבה של נושאים במדינת ישראל. קודם כל, מדינת ישראל היא מדינה בהקמה. אנחנו מקימים אותה מדי יום. איזושהי תפיסה או תחושה שהגענו ויש לנו כבר, היא תפיסה שגויה בעיניי. לא הגענו, יש לנו דרך ארוכה. בעולם שלנו שמצמצם לקליפים של 60 שניות, ולמסרים ציוצים בטוויטר, אנחנו אוהבים לעשות הכל מהר וקוויקי. אנחנו לא שם בכל הנוגע להקמתה של מדינת ישראל, לביסוסה, לביצורה. מדובר במסע, לא בקליפ. וגישת המסע היא הגישה שעליה אני מבקש להתבסס, להבדיל מגישת הספרינט. אנחנו לא בריצת מיעוץ, יש לנו מפת דרכים, יש לנו מסע, יש אבני דרך רבים. רבות, אני מקווה שאנחנו יודעים את האזימות ויודעים לאן ללכת. אז מדינת ישראל היא הסטארט-אפ של כולנו, אנחנו כולנו שותפים בהקמה, יש לנו מניות בה, זה לא משנה איפה אנחנו נמצאים ברחבי העולם, אבל אנחנו ישראלים ואנחנו חשים הזדהות עמוקה עם הרעיון הזה של סטארט-אפ לאומי. ואנחנו שואפים להניח אבנים בבניין הארץ. זו גישתי, זו תפיסתי, ואני מקווה שאנחנו חולקים את אותה התחושה. הדבר השני הוא שאנחנו נוסעים לפידים בלילות אפלים, ומתחת רגלינו זורחים השבילים, והכי חשוב זה שנס לא קרה לנו. פח שמן לא מצאנו, בסלע חצבנו אדם ויהי אור. וזה אומר, כנראה, שיש ויכוח הרי גדול מאוד, האם סומכים על הנס. אני ממליץ, המלצה אישית, היא מבוססת גם על מעט ניסיון, לסייע לנס להתממש, ובעשייה החלוצית לעשות אותה דרך מעשה ויצירה. אנחנו קוראים לזה בצהל חתירה למגע. ואת לנוע קדימה ולבצע. ודרך החיכוך עם החיים ועם השטח ועם העשייה ממש ליצור יצירה ולהניח אבנים בבניין הארץ. כי פח שמן לא מצאנו ובסלע צריך לחצוב אדם כדי שיהיה אור. הדבר הבא שאני מבקש להציע זה שבואו נבין ונסכים שאנחנו בעצם נמצאים כאן עכשיו במרכז הבינתחומי בהרצליה, אגב בעבר בסיס הנ"מ של צה"ל, יוצאים מכאן אל קניון שבעת הכוכבים, מדרימים עוד יותר, מגיעים אל קניון עזריאלי, חוצים בדרך את מרכז ההייטק של הרצליה פיתוח, וחלק ממרכזי ההייטק של המתחמים השונים בתל אביב, ברמת אביב וסביבותיה, מתבוננים אל חוף הים, אנשים רצים ועושים ג'וגינג, ונדמה לנו שאנחנו בריביירה, או אולי בסיליקון ואלי, או שמא במרכז עסקים כזה או אחר בעולם, תציעו אתם היכן. אז אני רוצה לומר לכם שמדובר בבועה. אני אומר לכם את זה כי יודע דבר. כאן אני לא מציע, כאן אני באמת קובע. ממש ברגעים אלה, כשאנחנו מתהדרים בהייטק, OECD, פרסי נובל, עשייה רחבת היקף של ישראל, התמודדויות על אוסקרים, פרסים בכל מיני תחרויות, ממש ברגעים אלה יש פלוגה בוואדי, טייסת באוויר, שייטת בים ולוחמים בסוד ובסתר,
זה קורה 24 שעות ביממה, אני אומר לכם את זה, כמי שעוסק בזה ויודע דבר. עכשיו, אין מצב, שאם לרגע אחד אנחנו נוציא את הפלוגה מהוואדי, את השייטת מהים, את לוחמי הסוד והסתר והכוחות המיוחדים שלנו, אם נוציא אותם ממשימתם, שנחזיק פה מעמד, זמן מרשים במיוחד. אין מצב. למה אני אומר לכם את זה? כי אנחנו שמתלבטים האם לאכול במסעדה זו או אחרת, היכן לטייל, איזה סרט לראות ובאיזו הצגה לצפות, מתברכים בזיכרון קצר. ממש לא מזמן. האמא הישראלית הייתה צריכה לבצע שיקולים ביטחוניים היכן לצאת לקניות. האם המחבלים המתאבדים של הבוקר כבר התפוצצו בסמטאות רמת גן, ראש העין, תל אביב, ירושלים, חיפה, כן או לא? ואלה היו ימים של 3 פיגועי התאבדות ביום. שלא לדבר על כל הפיגועים האחרים. במרץ השחור, מרץ 2002, איבדנו יותר מ-130 אזרחים ו-1,400 פצועים אזרחים. אני לא מונה כאן את חיילי צהל, לא כי הם לא יקרים לליבי, הם מאוד יקרים לליבי, אלא משום שאנחנו צבא ההגנה לישראל. ומדינת ישראל הייתה תחת מתקפה. על מה אני מדבר איתכם עכשיו? על מרד בר כוכבה? על המרד הגדול? אני מדבר על שנת 2002. עוד דבר שאני רוצה לומר לכם, זה שכשפיקדתי על בית הספר לקצינים בעד אחת, שיש לומר בעד אחת ולא בעד אחד, כי דן כנראה העיר לי פעם אחת, ואין מקום לשגות עוד. כשפיקדתי על בעד אחת, הקפדתי להשאיר בכניסה לחדר המפקד את המגן שמפקד בעד אחת קיבל לא מזמן ממפקד הצבא האיראני. מגן הוקרה. אתם יודעים שפעם צהל סייע לצבא האיראני? אתם יודעים שהיום צהל לא מסייע לצבא האיראני? וזו בדיוק הנקודה, שאנחנו במזרח התיכון, ומדינת ישראל היא כאן כדי להישאר. לפחות שמעתי כך את נשיא ארצות הברית, אומר בבנייני האומה, Israel is not going anywhere. ויש לי כוונה אישית לתמוך במהלך הזה. וזה אומר שכדי לקיים את כל החוויה הזו שאנחנו חווים כאן של עם ישראל בארצו, כדי לקיים כאן את כל התחושה הזו שאנחנו מדינה מתקדמת, תוססת, חיה, ממש מקום שטוב להיות בו, אנחנו צריכים לחצוב בסלע אדם כדי שיהיה אור. עכשיו, אחד הדברים שאני עוסק בהם הוא גם במחקר ופיתוח, וחלק גדול מהתחומים האלה גם נוגע לתחום הביטחוני, ונושא מאוד חשוב הוא לוחמה מבוססת רשת. היום הכל ברשת. אתה רואה מטרה ברשת, אתה תוקף אותה דרך הרשת, אתה צריך להילחם על הרשת, ואם היינו רגילים למושג המיתולוגי, אתם מוזמנים לבדוק את זה, שהוא חלק מהמהפכה הראשונה בעניינים הצבאיים שנקרא C4ISR, ככה גם. בארצות הברית זה buzzword, ומוזמנים לבדוק את זה, בכל המדינות בעולם זה כבר buzzword. זה C4, זה ארבעת ה-C, Command, Control, Computing, Communication. ה-I זה for Intelligence, Surveillance ו-Reconnaissance. ארבעת ה-C האלה, בעצם היום כבר יש 5 כאלה, שזה הסייבר, כי אנחנו גם בעולם קיברנטי, וכל העולם עוסק בלוחמה מבוססת רשת, ובעשייה מבוססת רשת. במידה רבה אנחנו יודעים היום שיש תאגידים שהם חזקים ממדינות. אתם יודעים שבבניינים שבהם החברה שלי יושבת בהרצליה פיתוח, על 4 בניינים, בין 4 הבניינים עובר GDP של מדינה בינונית. זה קורה בישראל. התקציבים שרצים בין 4 הבניינים האלה. בקרנות, בקרנות הגידור, בהשקעות, במחקר ופיתוח, מגדלי אקרשטיין, בהרצליה פיתוח. וזה אומר שאנחנו נמצאים בסביבה, כמובן,
אין חדש בכך. גלובלית, מבוססת רשת, בעולם הזה לנוכחות הפיזית יש משמעות, לנוכחות ברשת יש משמעות גדולה מאוד, ואי אפשר בלי זה, ואי אפשר בלי זה, ואני בהחלט רואה אתכם כחברים ברשת, ויש משמעות מאוד גדולה שאם אנחנו חברים ברשת ופועלים תחת אותו רציונל, אותו רעיון של לחצוב בסלע אדם, לעשות מעשה ויהי אור פה במדינת ישראל, שבו אנחנו מניחים אבנים בבניין הארץ ובונים אותה מדי יום, זה הסטארט-אפ של כולנו, אז יש לכם ולרעיון שאני רואה בפלקט הזה, יש לו משמעות עמוקה. החברות ברשת, התפקיד בעניין הזה. אני אומר לכם בכנות, אני פחות רוצה לדבר על כמה טוב זה יעשה לכם. אני בטוח שכך יהיה הדבר. אני חושב עכשיו על כמה טוב זה יעשה למדינת ישראל, אם תהיה זיקה לרשת הזאת שנקראת מדינת ישראל ברשת. אתם יכולים להביא את הגיאוגרפיה אל הרשת, ובעצם לעשות אותה לחוצת גבולות, יש לזה משמעות גדולה. כשאתם נמצאים לפניי, ואני מבין שמדובר במנהיגים מקהילות רבות בעולם, אני מבקש לומר לכם מה בעיניי עובר על מנהיג, על מה נכון בעיניי שיחשוב, או אני רוצה להציע לכם את האופן שבו אני מנתח או מתבונן, יש הבדל בין להסתכל ללהתבונן, כמו בין לשמוע לבין להקשיב. אז אני, באופן שבו אני מתבונן על מנהיגות. אז הדבר הראשון הוא שאני סבור שמנהיג רואה כל הזמן מול עיניו שתי תמונות. והוא חי בדיסוננס מתמיד. לא טוב לו. כשמתחיל להיות לו טוב, אני לא רוצה לומר שהוא לא מנהיג, אבל חלק גדול מהדרייב, מהכוח המניע שנובע מן הדיסוננס, נפגע או מונחת. שתי תמונות, האחת היא תמונת המצוי, מה יש? שתיים הוא החזון ותמונת הרצוי, מה אני רוצה שיהיה? והדרך הזו שנקראת מנהיגות היא הדרך לגשר ולפעול על מנת לגשר בין תמונת הרצוי לתמונת המצוי ולמצוא את הדרך להניח רגל אחת בעתיד ולהביא את האנשים לשם. אגב, אני מניח שאתם מבינים אותי. כשאתה חושב שהגעת, סומה עליך להיות בעל תמונת רצוי חדשה. זה לא סביר שמנהיג יחיה עם תמונת היש. אם הוא מנהיג, יש לו תמונה נוספת של אין, ולשם אני רוצה להגיע. וזה אומר שאם בחרתם להיות מנהיגים, אתם צריכים ממש להניח רגל אחת בעתיד, רגל אחת במצוי, ולחתור כל הזמן לאחד את התמונות ולדעת שהן לעולם לא תתאחדנה. זה אתגר גדול. זו הקרבה גדולה, כי אתה כל הזמן חי בתוך דיסוננס. וכאן נשאלת השאלה הבאה, אני שואל אתכם, האם אתם מוכנים לשלם מחיר? אין מצב מניסיוני. יש דברים שאני אומר לכם שקראתי עליהם ספרים. חלק גדול מן הדברים שאני מדבר עליהם, עשיתי אותם בעצמי. אתה חייב להיות מוכן לשלם מחיר. האם אתם מוכנים לשלם מחיר? בדרך כלל הקהל אותו אתם מנהיגים אינו מבין על מה אתם מדברים בכלל. למה? כי אתם שם בתמונה שאין. הוא נמצא בתמונה שיש, הוא נמצא בתרדות היומיום. הוא עוסק בקיום הלכה למעשה. יש בית, ילדים, פרנסה, בעיות שונות, תרדות שונות, וגם אם עולמו מורחב ודעתו מורחבת, עדיין אין לו את תמונת הלכה. הרצוי, תמונת החזון, תמונת הרגל האחת בעתיד שאליה אתם חותרים. עכשיו, בדרך שלכם לגשר, אתם תשלמו מחירים. הקהילה, הקבוצה, המועדון, לא תמיד ילכו איתכם, ישמיצו אתכם, ירדו לחייכם, יאמרו עליכם דברים קשים,
יכתבו עליכם דברים קשים, זה עוד יותר כואב, כי זה גם נשאר בגוגל. האם אתם מוכנים לשלם מחיר? אתם יודעים שבמלחמת העצמאות, כך סיפרו לי, שם לא הייתי, על זה שמעתי. במלחמת העצמאות הגיעו קבוצה של מנהיגי יישובים שהיו תחת אש אל בן גוריון. ואמרו לו, תשמע, המצב קשה. זה אמיתי. המצב קשה. אין תחמושת, אין מזון, אין מים, אין לאן לפנות את הפצועים. ובן גוריון ישב והנהן ושתק ואמר להם, באילת יקום נמל עמוק מים. החבר'ה אמרו, תשמע, אתה, אדוני, אתה לא שמעת, אנחנו פשוט דיברנו על זה שאין אוכל ואין תחמושת, וההרוגים כבר, אין לנו לאן לפנות אותם. מה עושים, בן גוריון? אז הוא אמר להם, לא, באילת יקום נמל עמוק מים, ואוניות עם שוקה גדול ייכנסו בו ויביאו סחורות מן המזרח. זה מה שיהיה. חבר'ה אמרו, טוב, הבחור התחלפן, אנחנו, בואו ננסה לדבר עם מישהו אחר, עם גלילי, עם מישהו שיכניס אותנו לפרקטיקה. בן גוריון היה במקום אחר. אגב, בנמל יש, באילת יש נמל עמוק מים, לא רק באילת היה. הוא היה במקום אחר. הדבר השני שעליו אני רוצה לדבר, זולת שתי התמונות האלה, הוא תעצומות הנפש. מאיפה בא הכוח? להוביל קבוצה, להוביל קהילה, להחליט שאני חושב על נמל עמוק מים, אני הולך לעשות שינוי, אולי למשל בחיבור של הקהילה שלי לרשת הזאת ולזיקה הזו למדינת ישראל, אולי, אינני יודע, יש אסטרטגיה בוודאי לארגון הזה, אתם תבנו אותה, בונים אותה, מצוין. אבל כשאתם חושבים על נמל עמוק מים, כשאתם רואים את התמונה ההיא עם הרגל האחת בעתיד, אתם צריכים גם להביא את תעצומות הנפש. גם לכם יש את היומיום שלכם. גם לכם צריך להיות מטען שמעצים אתכם. עכשיו, זה שתביאו את תעצומות הנפש מתוך האמונה והרצון וההתלהבות והדיסוננס של הפער בין שתי התמונות, זה בסדר. אבל אני רוצה לומר לכם משהו שהוא באמת קצת יותר פרקטי. כדי להעצים אחרים, אתה צריך בעצמך להיות מועצם. מה בדיוק אתה מביא לאנשים שלך? על מה אתה מדבר איתם? בנפנופים? בדמגוגיה? איך אתה מוביל את הקבוצה שלך? על כן אמרתי אתמול לכל פרחי הטייס של צה"ל. על כן אני אומר הלילה למנהיגים הצעירים של עירי ראש העין. על כן ביום ראשון אמרתי את זה לגוף אחר של מערכת הביטחון. כשאני מדבר עם האנשים מניסיוני על מנהיגות. אתה לא יכול להוביל אנשים אם אינך חותר בהתמדה להיות איש אשכולות, חותר בהתמדה ללמידה ולדעת על מה אתה מדבר. משמע, יש תפקיד מאוד חשוב למנהיג, בללמוד בעצמו, בלקבוע לעצמו את רשת קליטת המידע, איסוף החומר, זה חשוב מאוד גם לכם, שיהיה מה שיפיץ מידע לאנשים, שישמור אותם בתמונה, שיהיה לו מה להגיד לאנשים, לא מסרים כזה מיועץ התקשורת, אני מדבר על ידע עמוק על מה שקורה. וזה אומר להשקיע בלמידה. אני אומר לאנשים, תקראו ספרים, תצפו בהצגות, תשוחחו, תקיימו דיונים, תתעצמו. אתם צריכים להעצים אחרים. ממה מגיעים? הן תעצומות הנפש והן הזכות להנהיג. אז למידה היא תפקיד מאוד מאוד משמעותי. מאוד משמעותי. וכדי להעצים את זה עוד יותר, אני אומר לכם משפט שהוא פשוט עניין מאוד רווח, גם בעסקים וגם בצבא וגם בכל הובלה. מקצוענות. מנהיגות מחייבת מקצוענות, ומנהיגים גם צריכים לקבל החלטות. מה זה החלטה טובה? החלטה טובה, החלטה איכותית, היא מזיגה נכונה בין ערכים
לבין מקצועיות וידע. זו החלטה טובה. אתה חייב לדעת למזג ערכים ומקצוענות. ואם עשית מזיגה נכונה, הצלחת לבנות את האלגוריתמיקה הנכונה בקונטקסט הרלוונטי, שיחקת אותה. קיבלת החלטה טובה. זה אומר שאתה צריך לבוא ממסד של ערכים וממסד של ידע. ואני אומר לכם, גם זה בא מניסיון מכל מיני דיסציפלינות. הערכים קובעים את התוצאה. חד משמעית. הערכים קובעים את התוצאה. אנשים מדברים על הטכנולוגיה המתקדמת תקבע את התוצאה. לא משנה איפה, בשדה הקרב, בעסקים, המתודולוגיה תקבע את התוצאה, המקצועיות תקבע את התוצאה. לא, לא. הערכים קובעים את התוצאה. זה חד משמעי משום שאנחנו נבחנים בעיקר בעיתות משבר. בימים שבהם מסביב יהום הסער. בימים האלה, אם אתה לא נשען על תשתית ערכית, ואם לא בנית תשתית ערכית, העסק מתפרק, לא משנה אם זה קהילה, ארגון, עסק, יחידה צבאית, מה שאתם רוצים. אם זה לא נשען על תשתית ערכית, אם אינך בא עם תעצומות נפש, אם אינך מקבל החלטות מתוך מזיגה נכונה של ערכים ומקצוענות, אם אינך מוכן לשלם מחיר, אם אתה לא מזדהה עם הרציונל שאתה שייך לסטארט-אפ ויש לך חלק בו, אגב, לא בטוח שתראה רווחים. Profit Sharing Agreement, לא בטוח שיבוא לידי ביטוי. אם כל אלה אינם שם, אתם לא בעסק הנכון. אם אתם איתי בעניין הזה, יש מצב שזה יצליח. עכשיו, אני רוצה לומר לכם עוד מילה אחת שקשורה לאופן שבו נכון להוביל אנשים, וזה בכלל לא משנה אם זה בקהילה, בעסק, בארגון, בעמותה או ביחידה הצבאית. אני כבר, אתם יודעים, אני חייל בגיל 14, עברתי גם בחיל האוויר וגם בצנחנים וגם בשלל יחידות, אני מכיר כל מיני, אפילו הצלחתי להחליף, תדעו לכם, האירוע הקשה הזה של להחליף קומתה אדומה בקומתה כחולה. נעליים אדומות בנעליים חצאיות זה טראומה שלוקח לך להתאושש ממנה לפחות 5 דקות. ואני מכיר כל מיני גופים וכל מיני תרבויות, אני אומר לכם, גם בעסקים היום וגם בפעילות החברתית ציבורית, אתה חייב לבוא מתוך הגישה הערכית. אבל כשאתה מוביל אנשים, אני רוצה לומר לכם עוד משהו על האופן הנכון בעיניי להוביל לאנשים. האופן הנכון בעיניי להוביל לאנשים הוא משני מילימטר. 2 מילימטר. עכשיו, מה זה הדבר הזה? בלטינית קוראים לזה פרימוס אינטר פארה, שזה ראשון בין שווים. זה אומר שאתה פועל מתוך האנשים, מאוד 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 קרוב אליהם. מאוד קרוב אליהם. כל כך קרוב שאני מדמה את זה דרך המטאפורה של 2 מילימטר. למה 2? כי על 1 אני מוכן שתוותרו. אפשר להתקרב עוד קצת לאנשים. אבל אם אתה המנהיג, אתה חייב לשמר קליפה מסוימת, לתחזק גבול מסוים בינך לבין האנשים שלך. מה זה אומר? אל תצפו ואל תפעלו מול האנשים שאותם אתם מנהיגים, כאילו אתם חברים שלהם. זה ממש כמו לצפות מהורה שיהיה חבר של הילדים שלו, או ממפקד שיהיה חבר של הפקודים שלו. זו טעות. הורה אינו חבר של הילדים שלו. מפקד אינו חבר של הפקודים שלו. ההורה הוא הורה, המפקד הוא מפקד, המנהיג הוא מנהיג, והוא חייב לדעת שיש מילימטר אחד שהוא חייב לתחזק. קרוב קרוב לאנשים, להוביל מתוך האנשים, פרימוס אינטר פארה, ראשון בין שווים. אבל על המילימטר האחרון הוא לא מוותר. והוא עומד על כך, כי צריך להיות משהו ששומר את המסגרת, אחרת אין מסגרת. אין, תרצו, משמעת, אין חוק וסדר, אין נהלים, אין כללים, אין כלום. אז המנהיגות צריכה להיות מתוך האנשים, אבל על המילימטר האחרון לא מוותרים. עכשיו, אומרים שיש שיר בישראל
אני אפילו יודע לשיר אותו, לא כדאי לכם לשמוע. הדרך ארוכה ומפותלת. אני נופל וקם, נופל וקם, נופל וקם, והשיר ממשיך, אף פעם לא אפסיק ללכת. אם אתם בעניין של להנהיג את הקהילה, את הקבוצה, את הארגון, את העמותה, אתם חייבים להיות מסוגלים להחזיק שרירי בטן חזקים. לחטוף מעלומות, ליפול ולקום. ליפול ולקום. אתם יודעים, אני ארחיק עדות לשנייה ברשותכם. בשנת 98 מערב מחבלים מתוכנן היטב פגע בצפונית לרמאללה. זה הולך ככה. נפגעתי פגיעת ראש, בפנים ובלסתות, עמוד השדרה נשבר, הריאות קרסו, הצלעות התרסקו, השכמה התרסקה, הכתף התרסקה, כל זה טיטניום, קצין יקר מאוד. והכי בעייתי, מקלעת העצבים של כתף ימין נתלשה מעמוד השדרה ונשארה תלויה על סיבים, מה שהפך אותי בעצם למשותק, 97% נכה. וכך הגעתי להדסה עין כרם לטיפול נמרץ. אתם יודעים, אחרי שיצאתי מטיפול נמרץ נשימתי וטיפול נמרץ ומחלקות וניתוחים והעבירו אותי דונה רעייתי, שאותה פגשתי בבה"ד 1, לכן אני אומר לכולם, חייבים ללכת לבה"ד 1. רק שם מוצאים את הטובים שבטובים ואת הטובות שבטובים. אז אני אומר לכם, שכשדונה דחפה אותי ככה עם הכיסא אל תוך החדר באגף השיקום בתל השומר, שאל אותי דוקטור עזריה, שהוא אגדה בקרב פצועי צה"ל, כרופא משקם, מעיין בתיקים שלי ושואל, מה היעדים שלך? לאן אתה רוצה להגיע בשיקום? עכשיו, אני הייתי כולי שבות ככה. הלאה, 97% נכה, עצוב, כועס, מאוכזב, תחושת כישלון קשה, איך נתתי להם לפגוע בי, איך שנים אני נלחם בהם בהצלחה וככה הורידו אותי במערב מוצלח. ואז תדעו לכם, לפתע פתאום יש רגעים של אמת שעושים קריסטליזציה של למה אתה חי בכלל, מה החיים שלך, מה אתה, מי אתה. וככה מתוך המצב השמות הזה אני יריתי לעברו, אני רוצה לראות לחבק ולכתוב. הוא הרים את ראשו, אמר לי, מה אתה רוצה, לראות? אמרתי לו, אני רוצה לראות, להחזיק נשק, לחבק את דונה ואת הילדים שלי, להיות מסוגל לאסוף אותם כשהם נרדמים מול הטלוויזיה ולשים אותם בחדר השינה, את הילדים. זה תמצית של אבהות בעיניי. ולהיות מסוגל לכתוב. עכשיו, הוא אמר לי, תשמע, זה אתגר גדול מאוד, קשה מאוד במצבך, פציעה קשה, ומאז, במשך שנה, במאבק אינסופי, באמת, זה שנה, יש לה סוף, אבל זה מבחינתי היה יום, יום ולילה, לילה, מאבק לחזור. למה לחזור? לנצח. למה לנצח? כי באנגלית אני אומר לאנשים ששואלים אותי, איך עשית את זה? היית 97% נכה, מה פתאום חזרת להיות מחת? איפה מחת? ברמאללה. למה ברמאללה? רצו לשלוח אותך לחברון. כי לא ינצחו אותנו. למה? אני חוזר לאיפה שפצעתם אותי. לשם, לאותה נקודה, אגב, שם התחלתי את טקס כניסתי לתפקיד מח"ט בנימין. למה? כי מבחינתי national and personal זה דבר אחד. אני חי מתוך זהות מאוד גדולה בין הסיפור של עם ישראל בארצו לבין סיפור חיי. ככה אני. כל אחד יבחר את סיפורו, את דרכו, ככה אני. ואני אומר לכם שכשאתה חוטף מעלומות קשות, בין אם הן פיזיות, בין מעלומות מהסוג שאני חטפתי, לא פיזית בכלל, אחרי מלחמת לבנון השנייה, שפשוט שלחו אותי הביתה. כשלא בדיוק ברור על מה. בסוף אתה צריך איתנות, וזו המילה בעיניי למנהיגות, איתנות, חוסן, כושר עמידה. הדרך ארוכה ומפותלת. אתה נופל? תדע גם לקום. כי זה מה שמצפה לכם אם אתם מתכוונים להנהיג קהילות, ארגון חדש, להניע מהלכים מהסוג המרשים הזה, אתם חייבים גם באיתנות. עכשיו תראו, אני מבקש לסיים
ולומר לכם כך, בעת האחרונה, כמה שאנחנו בתקופת בחירות, אתם יודעים, אני אינני איש ציבור, את מה שצריך לומר פה איש ציבור, שמעתם קצת לפנינו, אני לא פוליטיקאי, אבל אני כן רוצה לומר לכם שהרשימות האלה שמתמודדות על מקומות בכנסת ישראל מחפשות כוכבנים וידוענים כדי לאתר בהן את בהן ובהם את רשימותיהם, ליבי נחמץ, כי אני חי בשטח ויודע מי הכוכבים האמיתיים שלנו. חלק מהם אינם בין החיים. הם נתנו את הכי יקר שיש. חלק מהם פועל בשקט בשטח. הם אנשי מעשה ויצירה. והם מוכנים לשלם מחיר. ואני חוזר לשאלה ששאלתי אתכם, האם אתם מוכנים לשלם מחיר? אם לא, תתייחסו אל הנסיעה הזו שלכם לארץ הקודש כאל עוד טיול וביקור משפחה. אם כן, ברוכים הבאים. אתם חברים שלנו, אנשי המכון למנהיגות, לפחות בתחום של מנהיגות. אני מאחל לכם הצלחה.